תראו לי את כל הדגל. איהו, זה דגל ישראל. נכון שיש לנו קרע במדינה, אבל למה אתם קוראים לי את הדגל שלי? איזה אגרסיבי. זה הדגל שלי. הוא גנב לי. הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרואה לגזרים. בואי, אתה ממש רוצח סדרתי. סבתא, תראי מה הוא עושה. אני בהלם. טוב שזה... עזוב את הדגל. הלו, אדוני. עורב. אנרכיסט. הלו. מה זה? עזוב את הדגל בכלל. אני בשוק. לא,